הם החליטו להתארגן לקרב בוקר, בקרב בוקר הם באו, אנחנו היינו כ-14 טנקים בגזרה הזו, הטנקים שלי היו בגזרות אחרות, והם באו לפי הערכתי למעלה מ-120 טנקים. אני הייתי די בשוק מהזה. ראשית, הם נסעו בלי לעצור. ומאיפה האומץ הזה? הם מסתערים אלינו בלי לעצור. שניים, השמש בדיוק זרחה ונכנסה לנו לתוך הטלסקופים, שבשעה שהיא זורחת אתה לא רואה את השטח שלפניך. יש שם קרב קשה מאוד, ובסופו של דבר נשארנו 6-7 טנקים, והשמדנו את כל ה-120. אנחנו עמדנו תחת אש, באותו זמן כבר חיל האוויר שלהם התחיל לשחוט אותנו. חיל האוויר הישראלי איבד כ-25 מטוסים ביום ראשון, ומאותו רגע, כל 4 ימים של ההגנה, לא היה לנו מטוס אחד ישראלי שהגן עלינו, וחיל האוויר שלהם, אני זוכר את צבע העיניים של הטייסים הסורים. הם באו נמוך, הם ירדו, על הטנק שלי ירדו 2, ואחד מהם עשה לי חור בקנה, ויומיים 3 לאחר מכן הוא זרק פצצות מאחורי הטנק שלי, והקמב"ט שלי הציל אותי בזה שנתן לי אגרוף ונכנסתי פנימה. והוא הציל אותי, אבל כל המפקדים שהיו מימיני ומשמאלי נהרגו. כלומר, המטוסים שלהם שחטו אותנו, והרעש הנוראי הזה, ואתה אומר, איפה הטייסים שלנו? וגם אין לי נשק נ"מ שאני לא יכול להחזיר. אני בלילה הראשון הרגשתי מופקר. הרגשתי שמדינת ישראל הגדולה הפקירה אותי בזה שלא קנו לי אינפרה אדום, לא יכולתי להגן על עצמי בגלל הנושא הזה, שזה עניין של תקציב בכלל, זה לא עניין שלא היה. הטכנולוגיה הייתה בטנקי הפטון בסיני. כלומר, הרגשתי מופקר, כאילו זרקו אותי לשדה הקרב. עכשיו, אין לי אפשרות להגן על עצמי ולבצע את המשימה שלי. עכשיו, אין לי גם מרגמות, ואין לי ארטילריה, ואין לי אוויר, ואין לי זה. הרגשתי כאילו מופקר, והכל מונח על הכתפיים שלי. מבחינה זאת שאני צריך לבצע את המשימה. עכשיו, אני הכתובת היחידה לאותם עשרות מפקדים שמתקשרים אליי ואומרים, אנחנו לא יכולים, או שאני רואה אותם, טנק שעומד מימיני מקבל פגז, והילד הזה בין ה-20 עומד מימיני, אני כולי בגיל 29. אני מרגיש שאני האבא, אני האח הבכור, ואין לי מה לומר. אני צובר את הכוח שלי מהם, הם צוברים את הכוח שלהם ממני, ואני עומד עם הטנק שלי כמג"ד, זה דבר שבדרך כלל לא היה הכי מקובל בעמדה הקדמית עוד לפני כל הטנקים האחרים. אבל אני מבין שהכוח שיש לי הוא הדוגמה האישית שאני צריך לעבוד, ואני עומד קדימה המקסימום הזה, ואני נותן להם את האווירה של אפשר לנצח, אפשר לנצח.